אני נזרקתי למשחק באופן דרסטי. אני נחשפתי לאלימות, אך נכנסתי, אני הותקפתי, יאו עליי חצים כי השתפרתי. בנשע אני חי, זה לא אומר שהתחמקתי ונפקתי, אבל את העקרונות אני שמרתי. אתה עוד נפוק כמו בלונים, אני לא התמסחרתי, ואולי טעיתי כי את הקשרים ניתקתי. רואה רפרים עולים, אז מה אני פספסתי? אני התחלתי מלחמות עם כל מי שחשבתי שלא תואם לעקרונות שאני הצגתי. בלב, בחיים ובמחשב תמיד קיללתי פאקינג מחבלים, שמאלנים ולאונאצים, צבים ממציאים שבועות כמו פפראצי. אני הצצתי למוות אבל לא נכנעתי, אני נשארתי לחיות עם מי שבאמת דאג לו לאנגלית, אוכל את החרא שאני השארתי.